שלום לכולם, ברוכים הבאים לשיחת הוועידה של חברת אנרג'ין לסיכום התוצאות הכספיות ל-2022. השיחה תלווה במצגת משקיעים כפי שפורסמה באתר המאיה. נתחיל עם סקירה על הפעילות העסקית ולאחר מכן שאלות ותשובות. כל מי שמעוניין לשאול שאלה מוזמן לעשות את זה דרך הצ'אט. אפשר לשלוח שאלות כבר במהלך המצגת. חשוב להבהיר כי השיחה לא מחליפה את הצורך לעיין בדיווחים השוטפים של החברה, לרבות דוחות כספיים, מצגות ודיווחים אחרים שפורסמו. הנתונים שיוצגו במהלך השיחה עשויים לכלול מידע צופה פני עתיד, לרבות מידע בהתאם לסעיף 32א לחוק ניירות ערך. וכעת אני מבקש להעביר את רשות הדיבור לגיל רונן, מנכ"ל החברה. גיל, בבקשה. תודה רבה יוסי, לפני צהריים טובים וחג שמח לכולם. כפי שיוסי עבר, אנחנו נעבור על עיקרי המצגת לשוק ההון שמתארים גם את פעילות החברה וגם את התוצאות הכספיות. בעיקרון בשנת 22 בעצם השלמנו את המהפך של החברה מלהיות חברת הייטק לחברת אגרוטק, מחברה שנותנת שירותים ורישיונות תוכנה לחברות אחרות, למעלה מ-300 פרויקטים מהחברות הכי גדולות בעולם, לחברה שבעיקר משתמשת באותם כלים חישוביים שפיתחנו והשתמשנו עד כה לפרויקטים משלנו. אני אעבור על המצגת. בבקשה, אז יש לה הבהרה משפטית. אני אעבור על עיקרי המצגת, כמו שאמר, נאמר, המצגת פורסמה במאיה, ונצלול לעיקרים. אז כן, החברה שמ-2015 בעצם ממסחרת את הטכנולוגיה הייחודית של החברה, בלמעלה מ-300 פרויקטים, הטכנולוגיה הזאת משמשת חברות שונות מעולמות המזון, מעולמות החקלאות וכן הלאה, למטרה אחת, השבחה יותר מהירה ויעילה של צמחים ובעלי חיים, ובעצם הטכנולוגיה שלנו מאפשרת קיצור משמעותי של התהליך והורדה משמעותית בעלויות, ובנוסף הגדלת סיכויי ההצלחה של כל פרויקט, וזה לא משנה אם הפרויקט הזה הוא עמידות ליובש בחיטה, או פרויקט להעלאת תכולת החלבון באפונה, זה לא משנה מה הפרויקט, רוצים לעשות זן חדש, הזן הזה יגיע לחקלאים והחקלאים ייצרו יותר תוצרת והיא תוצרת יותר טובה, רוצים לעשות את זה כמה שיותר מהר, ולכן משתמשים בטכנולוגיה שלנו, וכמו שאמרנו, הטכנולוגיה הזאת שומשה ב-300 פרויקטים ויותר, למיטב ידיעתה של החברה, יותר מכל טכנולוגיה דומה. הטכנולוגיה מחולקת לשלושה חלקים, הראשון זה בעצם הכלים שמנתחים את המידע הגנטי, ובעצם אם אנחנו מפוקסים עכשיו נגיד על פרויקט בתירס, מוצאים בין כל הזני תירס הרלוונטיים את כל ההבדלים ב-DNA, אחר כך בעצם אנחנו משווים את התוצאות של אותם זנים בשדה, ועם כלי הברידינג AI שלנו אנחנו מאתרים איזה מההבדלים האלה נותנים את הערך הכי גבוה לחקלאי וללקוח וכן הלאה, ואיזה צירוף הוא הצירוף המצטיין ביותר, ואז בעצם יש טכנולוגיה של השבחת זנים ותכונות, זה טכנולוגיה שבעצם החברה פיתחה ומשתמשת בה היום בשלוש שנים האחרונות ומשמשת בפרויקטים שלה, ויש לנו את היכולת הזאת פנימית שלנו בגידולים מסוימים ובעלי חיים מסוימים, אבל בעצם כשאנחנו עובדים שותפים, הטכנולוגיה הזאת היא אותה השבחה, אותה בעצם מהכוח אל הפועל, את התוצאות של האנליזה שלנו, להביא אותם לפיתוח זנים יותר טובים בחממה או בשדה, זה נעשה עם השבחת הזנים. המודלים העסקיים עד מועד ההנפקה אנחנו היינו ממוקדים במודל של מכירת זכויות גישה לתוכנה או במודל של רישיון או במודל של שירותים, ובעצם בעקבות ההנפקה אנחנו עדיין מקיימים את המודל הזה, אבל בשינוי מסוים, קודם כל אנחנו לא עובדים עם כל הכוח כמו שעשינו בעבר, אלא רק עם שיתופי פעולה אסטרטגיים משמעותיים במודל הזה, או פיתחנו תחום חדש שאני אדבר עליו יותר מאוחר, שאתם כבר מכירים, שכבר רץ יותר שנתיים בחברה, של בדיקות גנטיות, שהן גם משתמשות בטכנולוגיה של הניתוח של המידע הגנטי. המודל השני הוא בעצם פיתוח זנים ותכונות משלנו,
והוא משתמש בשני החלקים הנוספים של הטכנולוגיה, החלק של ה-AI, שבעצם על המחשב מתכנן איך נראה ה-DNA של הזן החדש, ואז בעצם בחממה, בשדה, מפתחים או במעבדה או גם וגם, מפתחים את הזן החדש. אני מזכיר שהפיתוחים שלנו הם אך ורק לא מהונדסים ולא ערוכים גנטית, כלומר טבעיים לחלוטין, זאת אומרת כל מוצר שאנחנו מפתחים אפשר למסחר בכל העולם. במודלים החדשים אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים להגיע בעצמנו לשוק, אבל יותר ויותר אנחנו לוקחים אחריות על שרשרת הערך. בעצם אנחנו לא רק מפתחים זנים, אנחנו גם עכשיו אחראים גם על ייצור הזרעים ועל ההתחברות בעצם לחקלאי כקבלן משנה כדי לייצר את התוצרת החקלאית, ואז אנחנו צריכים שותפים אסטרטגיים לשיווק ולאריזה ולאחסון ולמחירות של המוצר הסופי. זה בעצם מבחינתנו הרחבה מאוד של פעילות החברה בתוך שרשרת הערך, וככל שאתה מתקדם בשרשרת הערך בעצם מהחדשנות שאתה הבאת חלק יותר משמעותי מבחינת ההכנסות נזקפות לזכותה של אנרג'י. במודל הזה שבהם בו אנחנו כמו שאמרתי מפתחים את המוצר הסופי וממסחרים אותו על ידי זה שאנחנו משתמשים בחקלאי כקבלן משנה שמייצר את המוצרים האלה והם נמכרים לשותפים פוטנציאליים, זה יכול להיות סופרים, זה יכול להיות חברות הסעדה, זה יכול להיות רפתות וכן הלאה. יש לנו שלושה פרויקטים שאנחנו מתקדמים במודל הזה. הפרויקט הראשון, על כל הפרויקטים האלה היו פרסומים כאלה ואחרים, הפרויקט הראשון הוא בשיתוף פעולה עם גרנות והוא ייצור זנים נזני מספוא שגדלים ונאכלים על ידי פרות כנבטים. הפרויקט השני הוא באולם החרקים, גידול בעצם של רימות של זבוב החייל השחור שאוכל פסולת, אבל הרימות עצמן משמשות לאוכל עתיר חלבון לבעלי חיים, ואנחנו בעצם מפתחים זנים חדשים של הזבוב, ופה אנחנו בעצם התהליך, הפרויקט הזה עדיין בפיתוח עצמי, אבל כבר יש מסע ומתן עם שותף אסטרטגי. והפרויקט השלישי זה פיתוח זני עגבניות של שרי לשוק המזון הקפוא. יש היום בעצם צורך במוצרים קפואים מעולמות העגבניות, וכרגע הפרויקט הזה הוא פיתוח עצמי שלנו, ואנחנו במקביל מחפשים שותפים, כמו שתיארנו קודם, למסחור של מוצרי העגבניות. אז בכמה מילים על כל פרויקט. אז הפרויקט הראשון הוא פרויקט הפיתוח זני מספוא. כרגע אנחנו מוקדים בחיטה שמגדלים זנים חדשים שהם מצטיינים כנבטים. בעצם הנבטים האלה נאכלים על ידי פרות במקום הגרעינים ובמקום התחמית שהם אוכלים בתערובת שלהם, ולכן מתוך ה-68 מיליארד דולר שהוא שוק הזנת פרות לחלב, כ-10 מיליארד דולר הוא רלוונטי לנבטים. בעצם הודענו על הפרויקט הזה באוגוסט 22 כשפרסמנו את השיתוף פעולה עם גרנות, ובנובמבר 22 פרסמנו את השגת האבן הדרך הראשונה שאיתרנו כבר זני עילית מצטיינים כנבטים. אני מזכיר שהחברה פועלת בעולמות החיטה וכבר מ-2015, והעובדה שהפרויקט הזה בעצם מתמקד בחיטה, יכולנו להשתמש בכל הידע וכל הכלים וכל הדאטאבייס שצברנו מ-2015 לטובת הפרויקט. קדימה אנחנו בעצם היום מתאימים גידולים נוספים מעבר לחיטה, וב-2024 אנחנו לפי התוכנית צפויים להקים חברת ג'וינט ונצ'ר עם גרנות בעצם גידול הזנים האלה אצל חקלאים, קנייה מהחקלאים של הגרעינים ומכירה של רפתות שיגדלו אותם כנבטים, וזה אומר שבעצם גם צפי ההכנסות הוא ב-2024. אנחנו צופים שעד 2030 ההכנסות שלנו, כמו שאמרנו, ממכירת גרעינים לרפתות, הסתכמו במצטבר ל-400 מיליון דולר. זה הפרויקט הראשון. הפרויקט השני זה אותם זנים של זבוב החייל השחור כמקור חלבון למזון לבעלי חיים. בעצם זה, הזבובים האלה משמשים הן לפינוי או להיפטר מפסולות שהן פסולות מזון או פסולות של תעשיית החקלאות או של תעשיית המזון,
והם אוכלים אותם, ההרימות אוכלות אותם, ואחרי שהרימה מגיעה לגודל מקסימלי, היא בעצם נטחנת ומשמשת כאוכל לבעלי חיים שמחליף בשר. אז אנחנו גם מקטינים את הצריכה של בשר על ידי כלבים, חתולים, דגים ושרימצים, וגם בעצם מפנים פסולת. היום בעצם אין זנים שהושבחו של הזבוב הזה, זה בעצם חיית משק חדשה שאין זנים שטופחו, ואנחנו מצאנו פה הזדמנות לכלים של אנרג'ין, שמכיוון שאנחנו מסוגלים לעשות בעצם מאפס מידע וכלים ל-100 אחוז בזמן מאוד מאוד קצר, את כל הכלים לפיתוח הזנים האלה, ועם הכלים שלנו אנחנו גם בעצם בחברת הבת בקנדה מפתחים את הזנים. בעיקרון אנחנו, השוק הכללי ב-2030 הוא 3.4 מיליארד דולר, מתוך זה השוק הרלוונטי אלינו, שאנחנו מוכרים בעצם את הזנים עצמם, הוא 0.6 מיליארד דולר, סליחה, ואנחנו מצופים להכנסות מצטברות עד 2030 מאותם מכירה של זנים של 300 מיליון דולר. כמו שאמרנו, בעצם התחלנו את הפרויקט ב-2022, בינואר 2023, הצטרפנו למאגד הזבוב החייל השחור, במאגד שבמימון משותף של הרבה חברות והרשות לחדשנות. באמצע 2023 אנחנו בעצם צפויים לעמוד באבן דרך ראשונה של פיתוח זן ראשון מתחת לידינו, והצפי להשלמת כלל התשתית הגנומית יהיה בספטמבר 2023, ומסחור ראשון של זנים צפוי ב-2024. הפרויקט השלישי הוא זני עגבניות שרי לשוק המזון הקפוא. אנחנו כולם מכירים עגבניות כמוצרים טריים, או כמוצרים בקופסאות שימורים, או אפילו יש אבקות, אבל כל העולם של השוק הקפוא יש בו הזדמנות מאוד מאוד גדולה, מכיוון שאתה בעצם לוקח פריטרי, אתה מקפיא אותו, וכשאתה מפשיר אתה שומר את מרב הטעם וההרכב התזונתי וכן הלאה, אבל בשביל לעשות את זה בצורה יעילה אנחנו צריכים לפתח זנים שמתאימים להקפאה, יש כל מיני סוגים של הקפאה, ולכן צריך זנים שונים לסוגי ההקפאה השונים ולסוגי המוצרים השונים וכן הלאה. אנחנו בעצם בצורה הזאת אנחנו מייצרים עגבניות שיש להם הרבה יותר ויטמינים ושיש להם חיי מדף הרבה יותר ארוכים, כי הם נשמרים קפואות, העגבניות נשמרות קפואות. שוק המטרה הפוטנציאלי ב-2030 הוא 1.5 מיליארד דולר, וצפי ההכנסות המצטברות עד 2030 הוא 260 מיליון דולר. העגבניות האלה גדלות בשטח פתוח, זאת אומרת בגידול מאוד זול, הן נאספות בקטיף מכני, למרות שהן עגבניות שרי, דברים שגם הדברים האלה דורשים התאמות גנטיות, ובעצם העגבניות מיועדות גם לשוק המוסדי, מה שנקרא לחברות הסעדה, מסעדות, בתי מלון, וגם בעתיד אני מאוד מקווה שתיכנסו לסופר ותפגשו במדפים הקפואים או במדפים המקוררים את העגבניות שלנו. אז אלה הפרויקטים שבהם, כמו שאמרתי, אנחנו לוקחים אחריות עד המוצר הסופי. יש לנו פרויקטים נוספים שכבר דיווחנו עליהם בעבר, שבהם אנחנו מפתחים בדרך כלל תכונות ייחודיות ומסחרים אותם במודלים של הכנסות מתמלוגים. אז הפרויקט המוביל שלנו שהתחיל כבר בסוף 2020 זה העמידות של עגבניות לווירוס הטובאמו. בעיקרון אנחנו הודענו ודיווחנו שהשלמנו בהצלחה את הפרויקט, וכבר הפרויקט עוד בשלבי הפיתוח שלו הוא מוסחר ל-10 חברות, ואנחנו מקווים שעכשיו לאחר השלמת הפרויקט בהצלחה הוא ייפתח ויחתמו חברות נוספות. בסך הכל הפוטנציאל של השוק הוא בעצם ההכנסות שלנו הן נגזרות מהכנסות ממכירות של זרעים על ידי חברות זרעים לחקלאים, והזרעים האלה עמידים באופן טבעי לווירוס. סך הכל השוק הוא 500 מיליון דולר בשנה, אנחנו צופים שההכנסות לנו מתמלוגים יהיו 24 מיליון דולר לשנה. בדומה יש זני עגבניות שרי שזה זנים שאנחנו בעצם מפתחים יחד עם חברת טופסיט, חברת
בת של מיצוי. גם פה בעצם אנחנו לקראת סיום הפיתוח בצד שלנו, ואז המשך הפיתוח עובר לחברת טופסיד. ההכנסות השנתיות, סך כל השוק הוא 25 מיליון דולר, וסך כל ההכנסות שאנרג'ין צופה מהפרויקט הזה זה 10 מיליון דולר. יש לנו גם את החלבון אלטרנטיבי מהאפונה והם, שגם בו אנחנו צופים לסיים את הפרויקט השנה ולהתחיל מסחור שנה הבאה. כלל גודל השוק 350 מיליון דולר, הצפי הכנסות מתמלוגים לאנרג'ין 20 מיליון דולר, ועמידות למחלה פטרייתית בקנולה, שזה שוב פרויקט שקורה בקנדה. הפיתוח אמור להסתיים ב-2025, יש אבני דרך בדרך, ועם השלמתם אנחנו כמובן נדווח. כלל השוק הוא 550 מיליון דולר, והצפי הכנסות לחברה הוא 115 מיליון דולר. אני רוצה לציין שהצפי הכנסות, אנחנו מעדכנים אותו מעת לעת לפי המצב בשוק, בעיקר עד כמה המוצר שלנו ייחודי מול התחרות. התחרות היא או מזנים אחרים וגנטיקות אחרות שחברות אחרות מפתחות, או זה יכול להיות מעולמות של כימיקלים או דברים אחרים שמשנים בעצם את פוטנציאל ההכנסות של אנרג'ין מהשוק, לפעמים למטה כשבאמת יש פתרונות אלטרנטיביים, ולפעמים למעלה כשדווקא אין פתרונות אלטרנטיביים והבעיה גדלה ומתפשטת, כמו במקרה של העמידות למחלה בקנולה, שהמחלה הזאת היא לא רק שאין לה פתרון לא כימי ולא גנטי עדיין, אבל השטחי גידול שנגועים במחלה רק הולכים וגדלים. אז אלה הפרויקטים שהם פרויקטים שאנחנו מדווחים עליהם ודיווחנו עליהם, והם מוכרים, ובסך הכל אפשר לראות שצפי הכנסות מתמלוגים צפוי ב-2023 בפרויקט הראשון, אבל בעצם אין לנו מוצר אחד שאמור להגיע לשוק ולייצר הכנסות, אלא יש לנו פאנל שלם של מוצרים שונים שמגיעים במועדים שונים, לשווקים שונים, עם תחרות שונה, עם שותפים שונים ועם מבנה עסקי טיפה אחר ביניהם, וכל אחד מהם צפוי להכניס הכנסות באופן בלתי תלוי מהאחרים. אז זה בעצם, אני כבר תיארתי את הסטטוס והשלבים, בעצם אנחנו בכל הפרויקטים מתקדמים לפי התוכנית. התחום הנוסף שהזכרתי אותו בהתחלה, שמאוד חשוב להזכיר אותו, זה הנושא של הבדיקות הגנטיות. בסך הכל, בעוד שכל השבעה פרויקטים שהזכרתי עד עכשיו היו עם הכנסות עתידיות, והבדיקות הגנטיות הן הכנסות עכשוויות, בעצם התחלנו את זה לפני שנתיים, והכנסות הן בטווח הקצר, והן גם כן מה שנקרא הכנסות ריקרנט, כי בעצם ברגע שחברה מחליטה להשתמש בבדיקות גנטיות, היא בסבירות גבוהה, והיא מרוצה מהן, בסבירות גבוהה תמשיך להשתמש עם אותן בדיקות גנטיות על פני שנים. זאת אומרת, בשנתיים האחרונות, שנתיים פלוס מינוס, הצלחנו סך הכל מצטבר של 3.2 מיליון דולר עסקאות. הגדילה בין 22 ל-21, 16% מבחינת דולרים, אבל מבחינתנו הרבה יותר חשוב שבעצם הגדלנו ב-80% את מספר הלקוחות, והיום יש לנו 11 לקוחות שמשתמשים בבדיקות האלה. חלקם כבר השלימו את הסבב הראשון, ובסך הכל הפידבקים הם מאוד מאוד טובים, ומבחינתנו הגדילה בשוק הזה מגיעה משני כיוונים. א', הצטרפות של לקוחות נוספים, וב' לקוחות שכבר קיימים שהם מגדילים את השימוש בבדיקות הגנטיות, בין אם הם מגדילים את זה באותו גידול, נגיד חברה שעובדת איתנו על תירס, אז ועשתה 10,000 דוגמאות, מגדילה את זה ל-20 או 50,000 דוגמאות, כי התחילו בגיאוגרפיה אחת ועכשיו מרחיבים את זה לגיאוגרפיות נוספות, או אותה חברה שיש לה גם תירס וגם סויה וגם חיטה והיא מרוצה, אז היא מגדילה לגידולים נוספים. זאת אומרת, העובדה שהמספר הלקוחות בשנת 2022 גדל בצורה משמעותית, בעצם מגדילה מבחינתנו את הפוטנציאל ההגדלה
של המחירות בעתיד. בסך הכל, כמו שאמר, המוצרים שלנו, הבדיקות שלנו גם יותר זולות וגם יותר אינפורמטיביות, ואנחנו צופים שבמצטבר עד 2026, ההכנסות מהבדיקות הגנטיות הסתכמו ב-20 מיליון דולר. הגידולים המרכזיים הם הגידולים הכי חשובים בעולם, ואנחנו בעצם בגידולים האלה יש לנו כבר בדיקות גנטיות מהמדף, כלומר הצורך בפיתוח, בעצם לכל בדיקה גנטית יש פיתוח חד פעמי ואחר כך צריכה על פני הרבה שנים, אז הצורך בפיתוח בגידולים המרכזיים כבר השלמנו אותו, ועכשיו בעצם אנחנו מתמקדים במחירות. כמו שאתם מכירים, כל הפרויקטים שלנו הם פרויקטים בעולמות של שבאמת תורמים לאנושות, בין אם בהבטחת מזון, בין אם העלאת הערך התזונתי, בין אם הקטנת כמות הכימיקלים וכן הלאה, ואנחנו מאוד מאוד גאים לזה שמעבר לזה שאנחנו עושים טוב ללקוחות שלנו, אנחנו גם עושים טוב לעולם. אני אעביר את רשות הדיבור לאודי, שיתאר את תמצית התוצאות הכספיות, ואחר כך נענה לשאלות שמופיעות בצ'אט. תודה, גיל. התוצאות הכספיות שלנו, כפי שמוצגות לכם, כמובן זה רק התוצאות המצומצמות, מידע מלא על כל התוצאות הכספיות, אתם מוזמנים לעיין כמובן בפרק ב' לדוח התקופתי בדוח הדירקטוריון והסקירה האנליטית המלאה, וכן במסגרת הדוחות הכספיים שלנו. אציין את המדדים העיקריים שלהם אנחנו מסתכלים, ראשית ההכנסות, חלה ירידה בסך ההכנסות של החברה, עיקר הירידה נובעת מסיום ההסכם עם בייר, כפי שגם ציינו גם במסגרת החציון האחרון, הסיבה בעצם לירידה נובעת מסיום ההסכם בדצמבר 2021, ולאור ההחלטה שלנו בתור חברה להתמקד בפיתוחים פנימיים, קרי בפוקוס המרכזי, כפי שגיל הציג אותו קודם לכן, שהוא במסגרת פרויקטים לפיתוח קניין רוחני, בהם אנחנו מפתחים זנים בתכונות של צמחים ובעלי חיים, בשני מודלים עיקריים, כאשר המודל המרכזי בהם הוא השווקים בהתנבות, והשני זה מודלים בשווקים שהם מבוססים, בהם אנחנו מציגים תכונות רלוונטיות לשוק. מתוקף העובדה הזאת, אנו מנצלים את הכלים החישוביים שלנו ואת כלי התוכנה וה-AI שפותחה בעיקר לפרויקטים האלה, ולכן אנחנו הגענו לסיום ההסכמים בהם. אף האמור, אנחנו מצד השני חל גידול בהכנסות ממתן שירותי ניתוח וייצור מידע גנטי, מהשלמה של פרויקטים שכבר קיימנו ושהחלו בהם בגינם עיכובים בעבר, הן בגלל מגפת הקורונה והן חיית העיתוי שבהם השלמנו אותם. אף אמור, יש גם גידול משמעותי, כמו שראינו קודם לכם בשקפים הקודמים, בעולמות הבדיקות הגנטיות, בהם הגדלנו את סך היקף הלקוחות וסך היקף ההתקשרויות עם לקוחות חדשים וקיימים בעולמות הבדיקות הגנטיות. לכן אנחנו נמצאים במצב מצוין. מצד שיעור הרווחיות הגולמי המתואם, ללא שינוי מהותי, הירידה נובעת ממתן זכויות גישה תוכנה באמצעות ענן, בעיקר בדין סיום ההסכם עם בייר, שהשפיע על התמהיל שבו ממנו מופק הרווח הגולמי, אך אנחנו שומר רווח גולמי מצוין, גם בעולמות הבדיקות הגנטיות וגם בהספקת שירותים בעסקאות שאינן אסטרטגיות. סך הכל ההפסד המתואם שלנו הוא נמוך יותר מהתקופה המקבילה אשתקד, תמצאנו משמעותית את היקף ההוצאות שלנו בעולמות בעיקר של מחירה ושיווק, כולל שיפור של מספר נושאי משרה בכירים, לאור הפוקוס שלנו כחברה וכהנהלה בפעילות של פיתוח עסקי, בעיקר בחבירה לשותפים אסטרטגיים שישלימו אותם בכלל שרשרת הערך לטובת מחירת הפרויקטים שלנו, בעיקר בעולמות של פיתוח של זנים ותכונות, ובנוסף לכך הגדלנו גם את כמות הפרויקטים שבגינם יש מה שנקרא הוצאות פיתוח קשירות, שכיוונו אותם לידי נכסים בלתי מוחשיים בצד של הפרויקטים שלנו בעולמות של פיתוח של זנים ותכונות, וכן בעולמות של בדיקות גנטיות, כפי שגם גיל ציין אותם, בדיקות ה-DNA שהן רלוונטיות מהמדף. Overall, הוא הרגיר דעת, או מאוד התאמנו את הפעילות שלנו לצרכים העכשוויים שלנו ולהתמקדות כדי לבנות לעצמנו את האפשרות לפרויקטים לטווח הבינוני ארוך שהפיקו לנו הכנסות הן מתמלוגים הן ממכירת מוצרי קצה, וכמובן בטווח הקצר גם בעולמות של בדיקות גנטיות שמאפשרות לנו גם הכנסות קצרות מועד. סך צבר ההזמנות שלנו ירד בסך ההיקף ביחס לתקופה הקודמת, אך הוא נובע מצד אחד ממימוש של צברי הזמנות בהשלמת פרויקטים עם לקוחות,
במיוחד בפוקוס על בעולמות הבדיקות הגנטיות, בהם השלמנו פרויקטים לטובת הגדלת היקף הפעילות עם אותם לקוחות בהמשך, ומצד שני יש גם גידול בהיקף צבר ההזמנות בנקודות ספציפיות. ראשית בעולמות של הספקת מתן זכויות לגישה לתוכנה בענן בצד שמתקשר לצד הבדיקות הגנטיות, ובצד של עסקאות שהן בעולמות של פיתוח קניין רוחני, בעיקר בעולמות של אוטובאמו וירוס, בהן כבר יש לנו חוזים חתומים, ואנו במסגרת ההסכמים שלנו נתחיל להכיר בהכנסה עוד במהלך שנת 2023, וכן בהכנסות מתמלוגים. סך אבל צבר ההזמנות שלנו עומד על כ$3 מיליון סמוך למועד פרסום הדוח, והוא מספק אותנו בנקודת זמן זו. מצד המזומן ופקדונות הזמן קצר, נתחיל קודם כל בהחלטה שלנו כחברה וכהנהלה, לבוא ובעצם לצמצם את החשיפה שלנו לסביבת הריבית. פרענו את כהן מסגרת האשראי שלנו מתאגיד בנקאי, וכן את ההלוואות לזמן ארוך, כאשר ראינו גידול ברמת הריבית במשק, ואין לנו צורך בכך אותו, כי יש לנו מספיק משאבים פנימיים לפעילות השוטפת, לכן פרענו אותם הלוואות, ובנוסף השתמשנו באותם מקורות מימון פנימיים לטובת הפעילות השוטפת שלנו. סך הכל המזומן ופקדונות בזמן קצר שאנחנו מחזיקים עומד על כ$12.3 מיליון. אנחנו מאמינים שזה מספיק לנו לטובת ההשלמה של הפרויקטים שלנו לידי הבאה שלנו בפועל, לידי ייצור הכנסות בכלל הפעילויות הרלוונטיות, ואין לנו חשיפה משמעותית מעבר לכך. כל האמור מתיישב ביחד עם האסטרטגיה שלנו כחברה, שיש לנו מספיק משאבים פנימיים קיימים לטובת הגעה של הפרויקטים לידי ייצור הכנסות, ושנוכל בעצם להתקדם הלאה ולהתחיל ולהפיק את הרווח הנדרש מאותם פרויקטים. אלה היו מרכז התוצאות הכספיות שלנו לשנת 2022. עוד נקודה אחת שיש לציין אותה, כפי שגם ראיתם, לחברה אין הערת עסק חי, יש לנו מספיק מזומנים לידי להביא לפועל את הפעילות שלנו מעל תקופה העולה על הנדרש לפי הדוחות הכספיים, יותר מ-18 חודשים למועד פרסום, למועד הדוח, ויותר מ-15 חודשים למועד פרסום הדוחות, ואנחנו נמשיך לעבוד ואנחנו לא רואים סכנה למוסכמת העסק החי בנקודת זמן זו. אלה היו, זה היה סיכום של כלל התוצאות הכספיות שלנו. אנחנו נענה עכשיו בצ'אט על שאלות שעלו, ונתחיל בעצם משאלה שכבר דה פקטו כבר שאנחנו רואים שכבר עלתה לגבי סביבת הריבית. אז כן, לקחנו בחשבון את האפשרות שסביבת הריבית היא משתנה, לכן קיבלנו החלטה על פירעון של אותם הלוואות מתאגידים בנקאיים, ובכך יש לנו בעצם חשיפה מאוד מצומצמת, אין לנו חשיפה בצד הריבית, אנחנו מפיקים הכנסות ריבית משימוש בהשקעת המזומנים שלנו בפקדונות בזמן קצר, אין לנו חשיפה אגב לחול גם במקרה האמור, אין לנו חשיפה למוסדות בנקאיים שהיו בהם בעיות וראינו אותם בתקופה האחרונה, אנחנו מחזיקים את זה בתאגידים בנקאיים שאין בהם סכנה כזאת, ובנוגע לאינפלציה אנחנו לא מושפעים מכך בצורה משמעותית, לא בשירותים שלנו, וגם יש לנו את היכולת כמובן לשנות ולבצע התאמות הן ברמת המחירים שלנו בעסקאות שבהם אנחנו פועלים בצורה שהיא יותר פרויקטלית או בצורה חוזרת, בין אם זה בדיקות גנטיות או בשיתופי פעולה אסטרטגיים, שם יש לנו בעצם יכול להתאים את רמת המחירים שלנו במחירה לחיצוניים. שאלה נוספת שגם אני רואה שעלתה כאן, זה הייתה לגבי הנושא של האם יש לנו מספיק מזומן לטובת כל הפעילות השותפת שלנו, כפי שגם ציינתי זאת קודם לכן, כן, אנו רואים בנקודת זמן זו, גם במועד הפרסום של הדוחות התקופתיים שלנו, שיש לנו מספיק מזומנים ופקדונות זמן קצר כדי להביא לידי ביטוי את כל הפרויקטים המשמעותיים שלנו בעולמות של פיתוח קניין רוחני ולהפיק ממחסות משמעותיות קדימה. שאלה נוספת שאני רואה שעלתה פה בצ'אט הייתה לגבי איזה סוג של שותפים אסטרטגיים יש לנו רלוונטיים בזבוב החייל השחור. אנחנו נתנו לכם את המידע שאנחנו יכולים לתת בשלב זה, אנחנו נמצאים במסע ומתן עם שותף אסטרטגי, וזה המידע שאנחנו יכולים לחשוף אתכם כרגע. כמובן, כפי שגם גיל הראה לכם קודם לכן, המטרה שלנו היא תמיד לבנות שרשרת ערך מלאה, כדי לעבור ול-to enable או לאפשר בעצם את הגעה של אותם זנים לידי פעילות מסחרית אצל הלקוחות הרלוונטיים. מצוין. עוד שאלה נוספת שעלתה פה במסגרת הצ'אט, האם אתם צפויים לגייס הון בשוק ההון לצורך יישום פרויקטים האסטרטגיים, כמו שהמימון יבוא בעיקר מהשותפים האסטרטגיים. אז בנקודת זמן זאת, כפי שגם ציינו קודם לכן, אין לנו צורך בגיוס הון בשוק, יש לנו מספיק משאבים פנימיים, ולאור ההתאמות שביצענו, הן בפעילות של החברה והן בסיכוי שלנו להביא את הפרויקטים והערכתנו לשוק, אין לנו צורך בגיוס הון נוסף.
כן, אנחנו רואים שקיימים עסקאות, לדוגמה, כמו עסקה עם גרנות, בהם השותף האסטרטגי, בעצם לוקח על עצמו חלק מימוני נוסף, אנו שואפים תמיד לבנות איזון, או איזון בעצם מלא בין הצרכים הכספיים שלנו לטובת השלמת שלבי המחקר והפיתוח ועד שלבי המסחור והתמה אצל הלקוחות. בחלק מהפרויקטים יש לנו את האפשרות שבהם השותפים האסטרטגיים גם מביאים מימון נוסף, בין אם זה על ידי כספים או בין אם זה על ידי יכולות שאנחנו נדרשים לצורכי הפעולה לצורכי הפעילות השותפת שלנו. אז גם זה קיים במסגרת הפרויקטים שלנו, וכמובן יש לנו גם מענקים. חשוב מאוד לציין שגם בחלק מהפרויקטים שלנו אנחנו גם משיגים מענקים ממשלתיים משמעותיים שמטרתם להשלים את המקורות הכספיים לצורכי הפעילות השוטפת. אלה העיקר השאלות שאנחנו ראינו כרגע בצ'אט. יש פה עוד כמה שאלות. קודם כל על הווירוס האובמו יש כמה שאלות. השאלה הראשונה, מה יהיה סדר גודל ההכנסות? לא, כמו שציינו, אנחנו צופים הכנסות ב-2023, לא ציינו את הסדר גודל, אבל בכלל בתחום הזה, כשאתה מביא זנים עם עמידות לאיזושהי מחלה, תמיד החקלאים בהתחלה לוקחים מעט זרעים לניסיון, ורוצים באמת לוודא שהעמידות היא מוצלחת, וספציפית בעולם הטובמו היו כבר כמה חברות שיצאו עם ממש הצהרה שיש להם זנים עמידים לטובמו, וחקלאים קנו והתאכזבו. לכן זה בעצם אפילו עוד יותר מעלה את החששות של חקלאים גם לגבי חברות אחרות, ולכן הרכישות הראשונות של החקלאים תמיד יהיו בסדר גודל קטן. שאלה נוספת לגבי הטובמו, למה הורדנו את הצפי מ-100 מיליון ל-24 מיליון? בעיקרון, כמו שאני אמרתי, הצפי בעצם מגיע מסביבת התחרות. ככל שיש איזשהו סוג של תחרות, כמובן, מבחינתנו, אנחנו צופים שבעשר שנים או הקרובות או משהו כזה, ההכנסות שלנו יהיו נמוכות יותר, ובסך הכל לא מעט חברות שהם יצאו עם זנים שהם לא עם עמידות גבוהה, אבל עם עמידות בינונית, וחלק מהחקלאים מבחינתם זה good enough, ובוא נגיד חקלאים מתרגלים לחיות בעולמות שהעמידות לטובמו היא בינונית, זאת אומרת שיש פגיעה, יש גם פגיעה באיך שהפרי נראה, אפילו את קונים בישראל ועגבניות בסופר אפשר לראות את הכתמים של הטובמו, ויש כמובן פגיעה ביבול, אבל גם הלקוח קונה וגם החקלאי מוכן למכור, ואני אומר זה בעצם מבחינתנו יכול להקטין את הנושא של ה... של הצפי של ההכנסות. כמובן שהסגרתי שהצפי גם יכול להשתנות כלפי מעלה, בעולמות הקנולה, לדוגמה, המחלת קרקע שרק מתפשטת, מתגלים לה עוד וריאנטים, בהתחלה אנחנו התמקדנו רק בשוק של קנדה, עכשיו זה, המחלה התפשטה גם לארצות הברית ובעיקר לאירופה, בעיקר למערב ולצפון אירופה, בוא נגיד המערבי והמזרחי, זאת אומרת שפה ומצד אחד, מצד שני, אף חברה לא יצאה למיטב ידיעתנו עם זנים שהם עמידים אפילו חלקית לווריאנטים החדשים, היום כולם יודעים מה זה וריאנטים, אז גם במחלות בצמחים יש וריאנטים, אז זה אומר שפה דווקא אנחנו מגדילים את הצפי. ושוב פעם, זה להפך, אנחנו עושים את הערכות האלה כל הזמן, כדי להביא את הנתונים המדויקים גם לנו וגם לשוק. הייתה עוד שאלה לגבי רמות הסיכון בכל פרויקט, ובקצרה, יש סיכון פיתוחי, יש סיכון של האם נצליח לפתח עמידות או לא, לדוגמה, יש סיכון של קניין רוחני, יכול להיות שפיתחנו את העמידות, אבל שבוע לפני שהגשנו בקשת פטנט, מישהו הגיש לפנינו ופיתח במקביל בדיוק את אותה עמידות, וזה עוד סיכון, וכמובן, כמו שתיארת קודם, הסיכונים המסחריים, אנחנו כמובן שעושים כל הזמן את החישובים לגבי כל הסיכונים,
לא מפרסמים את זה, אבל אנחנו מראש בוחרים פרויקטים שבהם אנחנו, קיים סיכון, אבל אנחנו גם חושבים שקיים סיכוי משמעותי לחברה לייצר הכנסות ומתמקדים באלה. מעבר לזה אני פשוט לא יכול לפרט. זהו. עוד שאלות? אם אין עוד שאלות, אז אפשר כמה מילות סיכום. אז כן, אז כמו שהתחלתי, אנחנו, החברה היום מאוד מאוד הרחיבה את הפעילות שלה לאורך שרשרת הערך. יש לנו צוותים של השבחה, גם של עגבניות וגם של חיטה וגם של זבובים וגם של קנולה בישראל ובקנדה, שהם בעצם מהכוח לפועל עושים אקסקיושן, מה שנקרא, של האנליזות הארגנומיות שלנו על המחשב לזנים חדשים ולמוצרים חדשים. בנוסף, אנחנו הרחבנו את המודל העסקי לא רק בעצם הכנסות מתמלוגים ממחירות של מישהו אחר, אלא בעצם פיתוח ומסחור של המוצר הסופי. ואנחנו בעצם, כמו שתיארתי, יש שבעה פרויקטים בשני המודלים האלה ביחד שאנחנו מקדמים. הפרויקטים האלה צופים הכנסות לא גבוהות ב-2023 והכנסות יותר משמעותיות ב-24 והלאה. וכדי בעצם לסגור את הפער הזה ולא להשתמש בכל כספי ההנפקה לפיתוח פרויקטים, אנחנו גם ממסחרים את הבדיקות הגנטיות, שפה אנחנו רואים קבלה של הבדיקות בצורה מאוד מאוד טובה על ידי השוק. שוב פעם, התחלנו את הפרויקט הזה בתוך הקורונה, והיה קשה מאוד לדחוף אותו בהתחלה, ואנחנו רואים עכשיו פידבקים מצוינים, ואנחנו בעצם הפרויקטים האלה מאפשרים לנו גם הכנסות לטווח קצר ובעצם מקור הכנסה נוספת ומקור כסף נוסף לשימוש לפיתוח הפרויקטים של הקניין הרוחני. כמו שאודי תיאר, אנחנו לא צופים שיגמר לנו הכסף לפני שיהיה הכנסות משמעותיות ומעבר לאיזון מהפרויקטים הנוכחיים. יש לו מספיק כסף בקופה, אין לנו הערת עסק חי, ואנחנו מסתכלים גם בגאווה וגם הרבה אופטימיות קדימה. לגבי כל מה שקורה בעולם, בסך הכל אנחנו נמצאים בשוק מאוד מאוד שהוא לא פגיע לכל השינויים, לא של מיתון ולא שינויים פוליטיים וכן הלאה, כי אנחנו נמצאים בשוק המזון ואנשים צריכים לאכול, אנשים יותר ויותר מקפידים מה הם אוכלים, אפילו מה הבעלי חיים שלהם אוכלים, ואנחנו בעצם נהנים מזה. כל הבעיות של ייצור ושרשראות ההספקה וכן הלאה עוד יותר מגדילים את הצורך בזנים שלנו שייוצרו מקומית ושיהיו יותר, ייתנו יותר יבול וכן הלאה, ולכן הצרות של אחרים במקרה הזה הם דווקא הזדמנויות עבורנו. לסכם ולומר, קודם כל חג חירות שמח, חג פסח שמח וקשר לכולם, ושנדע באמת ימים טובים של אחדות ונתגבר על כל הבעיות מבפנים ובחוץ, ונתקדם לעבר עולם יותר טוב עם הרבה יותר אוכל והרבה יותר בריאות. תודה רבה לכולם.